אני בן אדם כמו כולם, בשר ודם ולא צפוי. אני אחד מתוך 8 מיליון, בתוך סיר אחד שלא משחרר. אני לא יודע הכל ונמאס לי לנסות. כמה זמן עוד ייקח עד שתתני לי את ידך? וזה חורף עכשיו ושוב קר לי לבד. איפה מה שמספרים בסדרות ובסרטים? וקר לי לבד, אני צריך חיבוק חם, כי כבר נמאס לי לשבת ולכתוב על ספסל שירי אהבה נכזבת, ומאשים את העולם בכאביי. עד מתי? עד מתי? השאלה שנשאלת עד מתי? עד מתי? עד מתי? אכתוב רק על אהבה נכזבת? מתי אחווה זו אחת שתשנה בי הכל? מתנדנדים ללא מוצא, והחיים כל כך יפים, רק חבל שלא רואים נופים וגבעות שאני רוצה בהם להיות. כמה זמן עוד ייקח עד שיגשים את החלומות? וזה קיץ עכשיו ושוב קר לי לבד. איפה מה שמספרים בגדות בסיפורים? וקר לי לבד, אני צריך חיבוק חם, כי כבר נמאס לי לשבת ולכתוב על ספסל שירי אהבה נכזבת, ומאשים את העולם מכאביי. נמאס לי לשבת ולכתוב על ספסל שירי אהבה נכזבת, ומאשים את העולם מכאביי. עד מתי? עד מתי? השאלה שנשאלת עד מתי? עד מתי? שתשנה בי הכל, שתשנה בי הכל, היא תשנה בי